היום אני אראה לכם אתר מאוד נוח וקל לשימוש שנקרא online2pdf.com. מגיעים אליו כמובן דרך גוגל, חיפוש באינטרנט בצורה מאוד פשוטה, ומה שהאתר הזה בעצם מאפשר לכם לעשות הוא להמיר קובצי PDF שונים כמעט לכל פורמט אחר שאתם רוצים, בצורה מאוד מאוד פשוטה. אז בעצם איך עושים, איך זה עובד? אתם נכנסים כאן ל-Select File, תשימו לב שאתם יכולים להעלות קובץ מקסימום של 100 מגבייט, כל הקבצים ביחד יכולים להיות מקסימום 150, אתם יכולים להעלות עד 20 קבצים, אוקיי? אז בואו אני אתן לכם דוגמה איך זה עובד. אני מבצע לחיצה על Select File, הוא אומר לי, אוקיי, איפה הקובץ שלך נמצא? אצלי אותו נמצא על שולחן העבודה, אני אחפש אותו, הנה יש לי כאן מצגת שהיא ב-PDF, ואני רוצה להפוך אותה למצגת רגילה, אני רוצה לערוך את המצגת הזאת. אז הנה, זו המצגת שלי, מצגת שיעור, מערכת הנשימה, קובץ PDF, אני יכול להסיר את הקובץ אם אני טעיתי, כמובן לשנות, ואתם רואים, זה פייל אחד מתוך 20 קבצים סך הכל שאני יכול להעלות לכאן. עכשיו הוא שואל אותי, למה אני מעוניין להמיר את הקובץ שהעליתי? אני לוחץ פה על ה... מבצע לחיצה על החץ הקטן כאן, ונפתח לי כאן חלון עם המון אופציות, ואני יכול להחליט אם אני רוצה להמיר את זה ל-PDF בצורה שונה, ל-Word, ל-Excel או ל-PowerPoint. סליחה, PowerPoint היא בגרסה מוקדמת יותר, או גרסה מתקדמת יותר. כשאני לוחץ על הקובץ שאני מעוניין שהוא להמיר אליו, אני מוודא שהוא מופיע לי כאן. מעבר לזה, אין יותר מדי מה לעשות, אני לוחץ על המר, קונברט. ייקח לזה כמה זמן, תלוי כמובן בגודל הקובץ שאתם מעלים, יש לכם פה את ההתקדמות. קובץ גדול ייקח קצת יותר זמן, קובץ קטן כמובן ייקח מהר יותר. הנה, 100%. הקובץ בעצם ירד אליכם אל המחשב ויפתח את החלון וישאל איכן אתם רוצים שהקובץ הזה יישמר. ניתן לו עוד כמה שניות לסיים את העבודה שלו. ואני אראה לכם ברגע שאני אבצע את השמירה, מה הבעייתיות היחידה שיש כאן בהמרה של הקבצים. הנה הוא אומר לי, בבקשה תהיה קצת סבלני, זה יכול לקחת קצת זמן, אבל בכוונה העליתי קובץ גדול. הנה אתם רואים, הוא שאל אותי איפה אני רוצה, אז במקרה זה על שולחן העבודה, שלי קל ונוח, והמצגת יורדת, ניתן לזה שנייה אחת לסיים. ותכף תראו בעצם היכן הבעייתיות היחידה, שוב, כמובן שהיא ניתנת לפתרון, רק מצריכה עבודה קלה באתר הזה. אז הנה, עוד שנייה וחצי זה מסיים, ונפתח את המצגת. מעולה, המצגת סיימה, אני אלחץ לפתיחה, ואתם רואים, זה נפתח לי בפאורפוינט, אני אעשה הפוך עריכה לזמינה, ואם... וחדי העין יכולים לראות שהעברית פה הפוכה. אני יכול לעשות עם השקף מה שאני רוצה, מה שלפני כן לא יכולתי, אבל כל העברית הפוכה, אוקיי? אז את זה צריך לסדר ולתקן, וזה כמובן מצריך קצת עבודה, אבל המצגת פתוחה לעבודה והיא עכשיו על PowerPoint ולא כקובץ PDF. אתם יכולים להעלות כאן קובצי PDF ל-Word או לכל דבר אחר שתרצו, כמו שראיתם, בצורה מאוד מאוד פשוטה וקלה. אז בהצלחה לכם.